אני מאזל סמאי, בת 22 מנתניה. אז אני אספר לכם קצת על עצמי. קודם כל, אני מתמודדת מספר 51 בתחרות של מיס פודקאסט ישראל. מה שאני עושה כיום זה לעבוד בגן ילדים. זאת העבודה הכי מספקת שיש. אומנם אני לא גננת, אבל אני אשאר. והעבודה הזאת היא כיף לקום בשבילה בבוקר. אני אוהבת מאוד להתאמן. לעשות כושר גופני. במובן שלא רק בשביל להרזות, אלא זה עורך חיים בריא. מאוד אוהבת את הקיץ, אוהבת את הים, ובעיקר ובעיקר את הבריחה. אוהבת את המשפחה שלי, זאת המשפחה. קצת משוגעת, אבל באמת מדהימה.